אז היה חורף של 2002 בחברון, והיינו צריכים להשתלט על בית בחלק הצפון מערבי של חברון ולהוציא משם משימות. והיה בית אחד כזה על מין, שהיה כזה בראש הגבעה, אז הוא היה אסטרטגית יותר מתאים או משהו כזה, אז החליטו להשתלט עליו. היה כזה, היו שלוש קומות, היה למטה היה הלול כזה, בקומה השנייה והשלישית המשפחה גרה, ואנחנו פשוט נכנסנו, ואת המשפחה נעלנו בקומה השנייה, ואנחנו חיינו בקומה השלישית, היינו יותר מ-30 חיילים. עכשיו, מה שמדהים בקטע הזה של השתלטות על בתים, זה שזה יש, ברקע אומרים לך, וגם זה משהו שחוזרים עליו, כי כל כך קשה להבין איך הוא הגיוני בהקשר של להשתלט על בית של מישהו, סתם ככה. וגם, מה יש בית של מישהו שאתה יודע שהוא חף מפשע, זה לא קשור בכלל במי גר שם, זה קשור מה, אם אתה צריך את המבנה הזה, אתה נכנס אליו ולוקח אותו. אבל אתה עושה את זה בצורה הומנית, ומה זה לעשות את זה בצורה הומנית מבחינתם? זה שאתה נכנס, אתה כזה בודק שכל בסדר, נועל את המשפחה באיזה חדר או באיזה חלק אחר של הבית, ואז אתה באופן הומני לוקח את כל הדברים שלהם, את כל הדברים האישיים שלהם ונועל אותם באיזה חדר אחר, ואז אתה מכניס את הציוד הצבאי, כך שאתה לא תשתמש בציוד שלהם, אז אוכל צבאי, אני יודע, כיסאות, כל מיני שטויות, וככה אתה כאילו מכבד את הפרטיות שלהם, כי אתה לא נוגע להם בטלוויזיה, אתה לא נוגע להם בזה, ומה שכן, אתה חייב להשאיר אותם נעולים, כי לך תדע, הם לא יכולים לצאת להיכנס, זה מסוכן לך וזה, אז כשהם רוצים לצאת, לטפל בחיות שלהם או בגינה שלהם, הם צריכים לקרוא לך ואתה בא ועם ליווי וזה, אתה עומד סביבם עם נשק, אבל חוץ מזה הם כלואים בבית שלהם, אבל בצורה הכי הומנית שאפשר, כאילו. אבל הקטע הוא, אבל באמת, ואז שאתה עושה את זה עוד פעם, זה מהדברים האלה שאומרים לך את זה, ואיכשהו, שוב, איכשהו זה נשמע לך הגיוני, אבל כשאתה עושה את זה, אתה מבין כאילו כמה אין לזה, כמה זה מטורף, כי מה שקורה, נגיד אתה נכנס, אתה חי להם בבית, אז נגיד פינית את ה, אתה יודע, את הדברים שאפשר לפנות, אבל נגיד נשאר השטיח, אתה לא יכול לא להשתמש בשטיח, כאילו, אתה חייב לדרוך על השטיח, נשמע מצחיק, כאילו מה, אתה לא תשתמש להם בשטיח, זה כול השטיח, מה זה משנה? ואז נגיד נשארה, זו ספה גדולה שאי אפשר להזיז. עכשיו יש לך את העניין הזה שהספה היא משהו שלהם, והשטיח זה שלהם, אז, אבל אתה רוצה לשבת. אז מה, אתה תשב, יש ספה, 30 חיילים, אף אחד לא יושב על הספה, כאילו זה, ואם אתה תשב על הספה, פתאום אתה תהפוך להיות איזה חייל מושחת, כאילו מזה שאתה יושב על ספה, זה לא, זה פשוט לא נתפס, כאילו, איך זה יכול להיות קו אדום, כאילו, אז אתה מתיישב על הספה. אז נגיד שיש עוד שולחן שם ליד, ההבדל בין לשים את הרגל שלך על השולחן, ללא לשים את הרגל שלך על השולחן, לא יכול להיות כאילו הבדל בין לחצות קו אדום ללא לחצות קו אדום. אז נראה לך הגיוני כאילו שאתה גם תשים את הרגל על השולחן, אם אתה זה, זה פשוט לא, זה לא סביר להגיד שזה הדבר שאסור לעשות. אותו דבר אם להדליק את הטלוויזיה, אותו דבר אם להשתמש להם במטבח, נגיד בברז אתה חייב להשתמש, אז בשיש לא תשתמש, ומה אם בארון למעלה, כאילו מה ההבדל בין השיש לארון, יש איזה הבדל מוסרי בין שיש לארון, או בין, אתה יודע, בין טוסטר למקרר, כאילו זה פשוט לא הגיוני בכלל, כאילו שלהגיד שיש איזה קו אדום שעובר בתוך הבית שלהם איפשהו, אתה יודע, זה פשוט, זה נהיה מגוחך, ברגע שאתה מבין את זה, אתה משתמש, כי זה, אתה פשוט מרגיש מטומטם מדי לא להשתמש, כאילו כשאתה שם להגיד, להמציא קו אדום. אחר כך אתה קולט שבונה, ישבנו להם על המיטה, בונה שמנו להם את הדברים על הזה, לכלכנו, קיבינו להם סיגרות על הרצפה, אז אתה אומר, עברנו איזה קו אדום. ואתה אומר, פעם באה, אני לא אעבור את הקו האדום הזה. ואז אתה תגיע אליו עוד פעם, ואתה עוד פעם תגיד, מה, אני מטומטם, מה זה משנה? כאילו, אני כבר מאשל להם סיגר בבית, יושב על הספה, עם הרגל על השולחן, רואה טלוויזיה, אני לא אכפת את הסיגר על הזה, זה מה שיפריע להם, כאילו, הם כלואים בחדר למטה, כאילו, שבוע, ומה שיפריע להם זה שאני מחבל להם סיגריה על הבלטה, כאילו, זה מה ש... זה לא יפריע להם, זה כבר לא משנה. אז כל הדיבור הזה על קווים אדומים הוא פשוט בולשיט אחד גדול.